בשבועות האחרונים מתרבות העדויות על הסלמה באלימות הצבא ובדיכוי ההפגנות השבועיות נגד גדר ההפרדה בכפר בילין. בשל אותה אלימות, יצאו התושבים בקריאה לפעילי זכויות אדם כדי שיצטרפו אליהם להפגנה השבועית. The last 3 weeks, the soldiers, I think this, they changed the group of the army, and then since 3 weeks they entered the village. It was really violent. They shoot a lot of rubber bullets, you know, because since long time they did not shoot rubber bullets, and they don't let them to be close to the wall, and then when the people almost arrive, they start to shoot at them, then to kick them out. צוות של הטלוויזיה החברתית שהצטרף להפגנה דיווח על ירי מסיבי של גז מדמיע עוד בטרם הגיעו המפגינים לגדר. למרות שלא נזרקו אבנים במהלך ההפגנה, הצבא פלש לתחום הכפר וניסו למנוע מעיתונאים וצלמים לתעד את ההתרחשות. תן לי תעודת עיתונאים. תן לי תעודת עיתונאים, אל תיגע. אז בבקשה, תעצור. לא. 100%, עשי לך אחורה. בבקשה. תושבי בילעין זכו במאבק המשפטי והצליחו לגרום לצבא להעתיק את גדר ההפרדה ממקומה ובכך להשיב לכפר 700 דונם. התושבים ממשיכים במחאתם השבועית להשבת 1,500 דונמים נוספים שנשארו מערבית לגדר. הניצחון המשפטי, המאבק היצירתי, שיתוף הפעולה בין פלסטינים, ישראלים ופעילים בינלאומיים, התיעוד וההפצה של ההפגנות ברשת, כל אלו הפכו את בילעין לסמל של המאבק העממי. המעוניינים להצטרף להפגנות השבועיות מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של אנרכיסטים נגד הגדר.